שלא מכירה, אני רוצה לתת לכם טיפ ששווה לפחות $1,000,000, אוקיי? רעיון פשוט, אבל אני חושב שיכול לשנות חיים, לפחות לי זה מאוד או מאוד עוזר בחיים. קבלו. היהדות מחדשת חידוש. לפי דעתי, אם העולם היה מכיר את החידוש הזה, העולם היה מתהפך, ואני אומר את זה בכוונה ורצינות. הכוונה היא כזאת, לכל אחד מאיתנו יש שני מפעלי מחשבות פנימיים. הקשיבו, הקשיבו. לכל אחד מאיתנו, לך, לי, לך, יש שני מפעלי מחשבות פנימיים. לא אחד, שניים. יפה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, שלנו יש כל המחשבות בראש. המוח שלנו לא מפסיק לעבוד. אני כל הזמן מדבר עם עצמי. אני כל הזמן מנתח דברים, מחליט דברים, חושב דברים. יקיריי, תקשיבו טוב. לא כל המחשבות שלנו אמיתיות. לא כל המחשבות שלנו נכונות. יש לנו מחשבות פרש. מה שנקרא מחשבות זבל, זבל. אתה מכיר את זה, דואר זבל? יש לך מלא דואר זבל בראש. איך זה עובד? אני אסביר לכם מאוד פשוט. על פי היהדות יש שני מפעלי מחשבות, אחד נקרא לו יצר הטוב, והשני יצר הרע. מהיום תעשו לי טובה. כאשר עולה לכם מחשבה, לא משנה מה, עולה לכם מחשבה, בוא נעשה ככה, בוא נענה ככה, בוא לא יודע מה, וכן הלאה. תשאלו את עצמכם, מאיזה מפעל זה מגיע? Made in, לא China. איפה זה נוצר? האם זה מבית מדרשו של יצר הטוב, או האם מבית מדרשו של יצר הרע? אם אתה מבין לבד, ואני שואל אנשים, תגיד לי, לפי דעתך, מאיפה המחשבה הזאת? סתם, אתה בחור אומר לי, הרב, נמאס לי מחיים, וואלה, בא לי למות. יופי, מי אומר לך את זה? יצר הטוב או יצר הרע? יצר הרע. נהדר! אז מהיום תקשיבו טוב. ברגע שהמותג, הכותרת למטה, זה יצר הרע, תעשו לי טובה, אל תאמינו. שקר גמור, גמור, לא 99.9, שקר גמור. תחשבו שעכשיו איזה מישהו מגעיל מכוער, אומר לי אתכם, לוחש לכם שטויות. אל תקשיבו לו, וגם אם הקשבתם, אל תאמינו לו, הוא שקרן. נהדר, עד פה הטיפ, תקשיבו טוב. מהיום החיים שלכם משתנים, כל מחשבה שעולה לכם. יש כזה בועה, מי שלח לכם את המחשבה הזאת? לפי זה אתם מחליטים להתייחס אליה או לא. אם אתם אמונים לעצמכם שהתשובה היא שמי ששלח לי את זה יצר הרע, תעשו לי טובה, אל תאמינו, אל תתייחסו, תמשיכו הלאה בחיים, הכל בסדר, זה ההוא. אם לא תתייחסו, הוא גם יעזוב אתכם בשלב מסוים, כי אתם די משעממים, אתם לא מקשיבים לו. לעזוב אתכם לגמרי הוא לא יעזור, כי זה החיים שלנו. אבל לדעת לפחות שפחות נתייחס אליו, החיים יהיו הרבה יותר מאושרים, בהצלחה.